זה לא טוב, זה גרוע. אתה אופטימי? לסיום. אני אופטימית בטבעי. ואתה? גם אני אופטימי בטבעי. אז עם האופטימית הזאת אנחנו נסיים. תודה לשניכם. תודה רבה. לנו יש חברים לעבודה, טובים יותר וטובים פחות. מחקר חדש חושף את סוגי החברויות הקיימים, ובעיקר, האם הם טובים או רעים לביזנס. ואיתנו דוקטור הילה דותן, חברת סגל ומרצה בתחום ההתנהגות הארגונית מרקנטי, הפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב. שלום. שלום, שלום. אז בואי נדבר על חברים לעבודה. מה? יש כל מיני סוגים של חברים לעבודה, ואנחנו לא ידענו. תני לנו כמה סוגים שלהם. אז כן, עד עכשיו חשבו שיש, שזה רק סוג אחד. או חבר, או חבר שלי או לא חבר שלי. אז אנחנו גילינו שיש שלושה סוגים שונים ויש הבדלים מהותיים. עכשיו כולם פה מקשיבים, אז כל אחד עושה חשבון איזה חברים יש לו. אז שלוש קטגוריות. אחד זה חברים יותר רגשיים נקרא להם, חברים יותר אינסטרומנטליים, וחברויות שמבוססות יותר על מעבר של אינפורמציה וידע, חברות יותר קוגניטיביות. בעברית פשוטה, חברים אמיתיים זה סוג אחד, שהם באמת חברים שלנו, שאנחנו מתחברים אליהם רגשית, חברים האחרים זה של אינטרסנטים פשוט. אני, גם הקוגניטיביים וגם הרגשיים, הם נקרא להם אולי יותר באמת חברים אמיתיים. האינסטרומנטליים הם מה שאולי אנחנו, הם יותר בעייתיים וקשה לזהות. איזה סוג הוא מה? איזה סוג זה? ומה, זה טוב? זה לא טוב? את אומרת, כשאת מסתכלת על זה, מה את אומרת? כשכולנו חברים, אז נראה לי בארגון, את יודעת, יותר שמח שכולם ביחד, לא? אוקיי, אז מה שראינו במחקרים של העבר, ראו שלפעמים חברויות יש להם השלכות חיוביות על הארגון, ולפעמים שליליות. ומה שאנחנו רצינו לבדוק, האם יש הבדל לגבי ההשפעות של הסוגים השונים על כל מיני דברים שחשובים. ומה מצאתם? אוקיי, אז מצאנו מה שדי ציפינו, שחברויות האינסטרומנטליות הכי גרועות לארגונים, הן אולי יכולות להיות חברויות יכולות להיות טובות לאנשים עצמם, אבל מבחינת הארגון זה יכול להיות זה מה שיוצר אחרי את כל הפוליטיקה הארגונית הזאת, ואני כאילו חבר שלו, ואני מתקדם, והוא יקדם אותי, וכל הסיפור הזה לא טוב. כן, מבחינת ההמלצות, צריך מאוד להיזהר מהם. החברויות הרגשיות, בגדול, הן חברות מאוד טובות. יש סוג אחד ספציפי שהוא מבוסס על אמון, שהוא הסוג הטוב גם לעובד וגם לארגון. זאת אומרת? יש סוג המבוסס על רגש, שהוא, כשיש יותר מדי רגש בחברות, זה יכול זה להיות בעייתי. טוב, כן. זאת אומרת שאנחנו יודעים לנהל גם את העומק של הקשר, זה גם מימד שמאוד חשוב לדעת. אז החברויות שמבוססות על אמון מקצועי ורגשי, הן הכי טובות. האינסטרומנטליות זה בעייתי. בינוני מינוס. אבל מה שנותן לנו המון, זה דווקא הקשר, במיוחד לעובד, זה הקשר הקוגניטיבי. זאת אומרת, זה אנשים שיוצרים קשר עם מישהו בעבודה, כדי להחליף מידע, להתייעץ, בהמון היבטים מקצועיים. קשר אמיתי, כלומר. קשר אמיתי, אבל אין בו את המימד הרגשי כמו באחרים. הוא מאוד חשוב בארגונים לעובדים. ומהצד השני, הארגון עצמו, יש לו דרכים לעודד את הסוגים השונים של החברויות? כלומר, אפשר להמליץ לו ממש, תעשה ככה, תעשה ככה, ואז העובדים שלך יהיו חברים בדיוק מהסוג שאתה רוצה? אז כמובן שזו שאלה שאי אפשר לענות בצורה חד משמעית. אין, אני מניח שאין תרופה אחת, כן, שהיא טובה לכולם. מה שכן הצלחנו לפתח זה איזשהו מדד שמודד את הנטייה של עובד לגבי איזה סוג קשר הוא ייצור עם אנשים. זאת אומרת, כשאנחנו מגייסים מישהו, אנחנו יכולים לתת לו לענות על השאלון הזה, ומשם אנחנו יכולים ללבק. כבר לדעת איזה טיפוס הוא יהיה פה בארגון שלנו. כן. האם הוא יהיה החתרן הזה שמחפש להיצמד למישהו כדי להתקדם, או שהוא יהיה טים פלייר כזה שאנחנו רוצים אותו בארגון שלנו? באמת, זה ממש בדיוק, ומעבר לזה גם את מי לשים בצוות, יש לזה השלכות לא רק על הרמת של הגיוס, אבל את מי לשים בצוות, מה יקרה גם אם נוציא מישהו אחד מהרשת הזאת, ואיך זה ישפיע. אז יש השלכות גם ברמה של האינדיבידואל, של הצוות. ואנחנו חשבנו שבעבודה איכשהו זה מקרי, והאום נחמד והאום לא נחמד, שום דבר לא מקרי, אבל אנחנו נעצור כאן, ניפרד מהצופים שלנו, עד כאן סוגרים חשבון הפעם. תודה לכל מי שהיה כאן היום. אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, לעשות לייק, להעיר, להגיב ולהציע הצעות. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. עד שיהיה סוף שבוע מצוין לכולכם. אז גם התחום הזה של חברויות בעבודה, את יודעת, בישראל זה תמיד איזה מין
סחבקיאדה כזאת, את אומרת, גם את זה צריך לנהל, אפשר לנהל את זה גם. מאוד חשוב גם לנהל. במיוחד, למשל, אתה יכול לחשוב על סיטואציה שאנחנו עובדים יחד כקולגות, פתאום אחד מאיתנו נהיה הבוס בוס. של השני, והייתה לנו חברות נהדרת. איך אני עכשיו מנהל את הדבר הזה? זאת אומרת שמלכתחילה, כשאנחנו בארגונים, צריך לחשוב מאוד בזהירות על כל התחום הזה של ליצור. מי עובד עם מי ואיזה סוג של חברויות אנחנו. אני חושב שאצל ילדים אנחנו מכוונים מי יהיה חבר של מי, ואני רוצה שהוא יהיה חבר של ההוא, אז... אותם ביחד.